אוקיי, אז אני אילנית גרין. D15 היא תנועה שמטרתה להחליף את השלטון בבחירות הקרובות. היא לא מפלגה והיא לא נתמכת על ידי שום מפלגה, זה פשוט אנשים שהבינו שהבחירות האלה הם הזדמנות להפוך את מדינת ישראל למקום שטוב לחיות בו. כל אחד מגיע מהמטרות האישיות שלו. זה המוטיבציה האישית שלי. זאת אומרת, אני מבחינתי מבינה שהסכם שלום לא יהיה עם הממשלה הנוכחית, ואני חייבים דרך אחרת, חייבים לנסות משהו אחר, ואני לא מפחדת להגיד שלום, וזה מה שאני רוצה, וזה מה שזה החלום שלי. ויש אנשים שפגשני לא מזמן את ניקי, שהוא אמר לי, אני בן 38, אני לא אוכל לקנות בבית, אני יודע את זה. הוא אומר לי, אני כבר מספיק מבוגר בשביל לדעת שאני לא אוכל להרשות לעצמי את זה, ואשתי עובדת ואני עובד, ואני לא אוכל לקנות בית. אז יש המון אנשים שהוא מנהיג, והוא יודע לדבר, והוא באמת יודע לדבר. הוא הוביל אותנו למקום לא טוב. זה בן אדם שלא מחובר לעם. בחיים לא יבין מה זה שבן אדם אומר שהוא לעולם לא יקנה בית בישראל. העיסוק פה הוא לא על איזה מפלגה אתה הולך להצביע. אלא עיסוק פה על דרך אחרת. אני שואבת את האופטימיות שלי מלדבר עם אנשים. יש פה רוח של שינוי, יש פה משהו באוויר ואני מרגישה את זה וזה מדהים.